נולדתי בישראל וגדלתי בקריית ים, בבית ספר דתי. עכשיו, המשפחה שלנו זה מרקע דתי. אני גדלתי באמונה שאלוהים קיים והתנ"ך נכון. עם הזמן, כאשר גדלתי, התחלתי להעמיק יותר במקצועות כמו פיזיקה, כימיה, מחשבים, והאמנתי שהאמונה באלוהים זה משהו של אהבה, משהו פרימיטיבי. הייתי בטוח שהנאורות והחוכמה נמצאת בחוסר אמונה באלוהים, באתאיזם. ועם הזמן, פקפקתי יותר באמונה באלוהים עד שהפכתי להיות אתאיסט לגמרי. עם הזמן, הגעתי למסקנות. הבנתי שאם אלוהים לא קיים, אין משמעות לחיים שלי, אני לא שונה מהג'וק על הרצפה. אני סתם תרכובת כימיקליות, חשמליות ופיזיקליות. אין משמעות לחיים אם אלוהים לא קיים. אין מטרה. ויותר מאוחר, כאשר הלכתי למסיבה עם כל המחשבות האלה, חזרתי ממנה מאוחר בערב, כולי מלא במחשבות האלה, ואני נופל ומתחיל להתפלל לאלוהים, ובוכה, ואומר לו, אלוהים, תן לי סימן, כי אני לא מוצא הוכחות לקיום שלך. אבל לא הייתי מוכן להתקשר עם רגשות, הייתי צריך לקרוא להוכחה. ומאותו רגע תכננתי להתאבד, כי לא מצאתי הוכחה. שבוע אחרי אותה תפילה, כאשר הייתי כבר בשלבים הסופיים של ביצוע תוכנית ההתאבדות, רובן, חבר טוב שלי כבר 5 שנים, בא לדבר איתי על זה שהוא מאמין בישוע. עכשיו, הוא לא סיפר לי על זה 5 שנים, ופתאום הוא סיפר לי על זה, על האמונה בישוע, על אלוהים, ושאלתי אותו, מה פתאום אתה מספר לי על זה, כאשר פתאום. הוא אמר לי שבלילות האחרונים, כל לילה, הוא רואה חלום בלילה, ובחלום הזה הוא רואה אותי, והוא היה רואה אותי כמאמין. הוא הבין שאלוהים אומר לו לספר לי על האמונה בישוע. מאותו רגע הבנתי שאלוהים ענה לי על השאלה, אלוהים נתן לי את הסימן שהייתי זקוק לו יותר הוכחה. רשום בספר יוחנן, ותדעו את האמת והאמת תשחרר אתכם. ישוע אמר, אני הדרך, האמת והחיים. מאותו רגע באמת קיבלתי את האמת, באמת קיבלתי שלום. ולא הייתי מוכן להתפשר על האמת הזו. מי שטוען שהוא באמת מחפש את האמת, אני פונה אליכם. אל תתפשרו עם מה שהחברה אומרת, עם מה שאנשים אומרים לכם, תהיו נחושים למצוא את האמת. תבחנו את הספר, תבחנו את הכתובים, את התנ"ך ואת הברית החדשה. באמת תשחרר אתכם.